לבסים ברמקולים אני זורם זורם אתה קוקסינל אתה פורם ח לנזקקים אני תורם הרבה לבעיות אתה גורם איף בוא נזמין פיצה כמעט חינם חינם אבל אל תספר לכולם אל השתמשתי באשראי המחיר שולם יפה 8 ביליון זה העולם מלא יש לי מזומן תזמין מוני נכנס בך חזק זה כמו מסעית בום אתה נהיה מוגבל כבר לא אוכל עם כפית לא מנגב לך את האוכל עם הפית מגיל יו זאת מונית הכסף צ'ינג לוקח את חברה שלך לנשף מסתכלים חמש עם רפי רשף רפי לך לך ותזדיין יא בן אלף אלף כן איך זאת כללה איך אני סתם קורא למישהו בן אלפייה כל היום אוכל באבו לפייה טעים כל היום אוכל תקוסים עם אשכה כן ראפר באמריקה שואף להיות עכשיו אוהב להיות מוקף בהרבה בנות אוהב להושיב עליי הרבה זונות סמש אוהב לבזבז הרבה שטרות כן לבסים ברמקולים אני זורם זורם אתה קוקסינל אתה פורם חד לנזקקים אני תורם הרבה לבעיות אתה גורם איף בוא נזמין פיצה כמעט חינם חינם אבל אל תספר לכולם אל השתמשתי באשראי המחיר שולם יפה 8 ביליון זה העולם מלא נפשס